בואו בבקשה שלושתכם לסלון הקטן. בבקשה יפה באמצע, בבקשה, בבקשה, שלום. שלום. אז איך זה נולד? כמו תינוק, בהתחלה זה כואב, נגלה חוצה. איך נולד? כתבתי שירים. האמת שזה התחיל מלפני, אבל לא יודע, טוב, לא משנה. ישבתי בבית איזה שנתיים, אחרי האלבום השני, לא הופעתי בכלל, אבל זה עזוב. ישבתי בבית, כתבתי שירים. חיפשתי מי שיש שיר. כמו בכל אלבום אגב שאני עושה, זאת אומרת, גם באלבום הראשון, קודם היו שירים ואחר כך היה את רן ובאלבום השני וכו'. והתחלתי לחפש, הראשונה שנפגשתי הייתה הדר. ולא הייתי טובה. כאילו נפגשנו בזה ושלחתי לשיר, האמת שבדיעבד שיר שהוא קצת קשה ל... קשה לבדוק, כי הוא שיר כזה עם המון עליות וזה וזה. והיא אומרת שהיא לא הייתה טובה, אני לא כל כך ידעתי עדיין מה אני מחפש, מה הגוון שאני מחפש. אני אסביר. הייתי מזעזעת באודישן, ולא, באמת, הוא הביא לי שיר מאוד קשה. שיר שקיים, שאנחנו מכירים? קיים באלבום, זה השיר היחידי שאילי שר באלבום. שיר מאוד קשה, וזה אודישן, כאילו הכי לא פייר בתכלס בינינו. אבל שיר מדהים, הלוואי שהוא היה שלי. וזהו, ובאתי לאודישן, נורא נורא התרגשתי, אתה יודע, אני כאילו בתור נערה, 16-17-18 עם הפרויקט עם רן, כאילו נורא אהבתי את השירים של אילי ואת רן. ונורא התרגשתי שהוא קרא לי השיר, כי מבחינתי זה דבר מדהים, בדיוק סיימתי כזה מלא פרק נורא גדול בחיים שלי וחיפשתי מה לעשות. ולא הייתי טובה וחרבנתי את זה די, והתבאסתי נורא. ואז הוא המשיך לחפש. ואז... לא, ואז הוא מגביל. היא הייתה באמת כל כך גרועה כמו שהיא אומרת? לא. שהיא מגזימה. אני באיזו הופעה סיפרתי שכאילו נתתי דימוי, שזה כאילו כמו... תמונה נורא מכוערת אגב, מה שקורה מאחורה. אני מתקשה לראות אותה. סליחה. יותר לייקים מהתמונה עם רן. נכון, עלייה. בבקשה. עלייה של 20 וכמה לייקים. אוקיי, אז עשית אודישנים, כן? שאתה אמרת לחפש זה בעצם אודישנים? לא אודישן, באים אליי הבאת, יש לי סדר עבודה כזה. אודישן לחלוטין. זה כמו ללכת לראות דירה בתל אביב. אבל שניהם בוגרי כוכב נולד, אתה יודע איך הם שרים, אתה יודע למה צריך אודישן? צריך אודישן, שוב, אני לא קורא לזה, זה צריך לראות, א', לבדוק התאמה מבחינת גוון. התאמה אישית, האמת שגם עם הדר וגם עם עוד רציתי לשמוע איך הם שרים את השירים הקודמים שלי. כי כאילו תכננתי שבהופעה, בהופעה אנחנו עושים שירים מכל האלבומים, היה חשוב לי לדעת שהם מסוגלים גם לשיר את השירים הזה. אז איזושהי בדיקה כזאת כאילו זה. אילי, יש לך שני ילדים, מה שנקרא, כמו ש... ממש. כמו שצריך, אבל יש לך עוד שני ילדים. כן, ולפני כך, כן. אתה המבוגר האחראי? נראה לי לרוב. לרוב, אבל הם לא, האמת שהם שניהם מאוד, הם כאילו, הם מאוד מקצועיים, והם יודע, מאוד יודעים את ה... הם חרוצים מאוד, והם לא חושב ש... אם צריך מדי פעם אני אומר משהו, אבל גם, אני גם לא תמיד צודק במה שאני אומר, סתם, אני חייב להגיד לך משהו, ובכלל הקהל, שעבורי כל העניין הזה, כל החיבור הזה, הוא על פניו, כאילו אני קיבוצניק, אני מבחינתי כל היום לשיר במדורות, באמת. אם היו שואלים אותי מה אני באמת רוצה לעשות, לקחת גיטרה ולשיר במדורה. עכשיו, מטאפורית, כאילו, אני ארץ ישראלי כזה ישן, וזה, אני מבחינתי, על כל אלבומים שלי יכולים להיות עם אקורדיון וגיטרה. זה מבחינתי, זה עכשיו, החיבור עם הדר ועד, ועם מי שהפיקו את האלבום, אגב, מוזיקלית, שזה גיא ויעל, שאתם בטח מכירים. על פניו, מאוד רחוק מהעולם שלי. וכל העניין הזה הוא, מבחינתי, האלבום הזה וההופעות האלה, מבחינתי מעבר לכיף הגדול, זה מבחינתי איזשהו שיעור, שיעור בחיים, שלפעמים צריך לדעת איכשהו לשחרר ולצאת מאיזשהו קיבעון ומאיזשהו תפיסתי וזה. ועל פניו אני לא חושב שהיינו יכולים לעשות, נגיד, את האלבום הראשון שלי, בתפיסה שלי מבחינתי. כאילו זה היה נראה לי נועז מדי, וכאילו, ואני נורא מאושר, אני נורא מאושר מהדבר הזה, מהחיבור. אם כבר האלבום הראשון, אז בוא נשמע אותך ואת ילדי החוץ שרים את אני אש. אני אש, כן. אני אש. די! אני אש. יורן פאי. אני אש. אני אהיה אש פה, אתם תהיו אש שם. זה אש בכל העולם.
ישן לבד ורוקם לעצמי חלומות. הנה אני יודע שאת לא יכולה להיות. הנה אני כבר ישן לבד ורוקם לעצמי חלומות. הנה אני יודע שאת לא יכולה להיות. אני בא, את הולכת, אני מת, את נושמת בלעדיי, וחיי הם ריקים, ואת גורמת לי להיות כמו הילד בקיבוץ. איך אהבתי אז לרוץ אלייך, תרבי אליי. והנה אני כבר ישן לבד ורוקם לעצמי חלומות. הנה אני יודע שאת לא יכולה להיות. הנה אני כבר ישן לבד ורוקם לעצמי חלומות. שאת לא יכולה להיות. אני בא, את הולכת, אני מת, את נושמת בלעדיי, וחיי הם ריקים, ואת גורמת לי להיות כמו הילד בקיבוץ. איך אהבתי אז לרוץ אלייך, תתקרבי אליי. הנה אני כבר ישן לבד ורוקם לעצמי חלומות. הנה אני להפסקת פרסומות קצרצרה, כבר חוזרים.